מה זה הכרתם? עשיתם שידוך. הרב שלו הציעה, נראית נחמדה, קוראים לה אודליה, לא בת יחידה. גרה בחור, הוא כבר רגיל, אחר כך עשו יציאות ברגיל. עשו גם טיול על החוף, עשו נסיעות כל הארץ ושוב. שר החלה שחבל על הזמן. גדולה, רכה, מעין עולם הבא. עשו גם ביקור בחברון, עשו גם סיבוב הופעות בצפון. כי עשה לה אודליה, אלא בואי שבת, אז אמרה. למה לא? עבר לנו חודש כמעט. מה, אחים שלו אמרו לו? אבל המאיר סיקטר. אבל מאיר בחור רציני. אמר, ידעתי מראש שהכל מאיתו ואני את שלי? מה זה הצעת? עשית מרוסין. על החוף, עשה לב אדום על החול, יצנוצים מהאיתו ושלט גדול. אבל אז הוא הפתיע, עשה לניגון. ראיתי אותה, ראיתי בית, אמר. שלושה בנים, שתי בנות ותופים. אחר כך נתן את הבת, נגמר. נשאר רק להגיד להורים! עשיתם חינה מרוקאית, בטנם, מלא ריקודים ועוגות, עשיתם משם לסדרות, חוזה בעוד חודש, חגים, שבתות, לצ'ופינג, מציתם, תמת שלכם? מה זה ניסיתם? עשיתם חתונה, חברים, משפחה, וגם קצת שכנים. הזמנות טעימות להקות צלמים, סמלה לתופרת לייצר היקפים. עשינו שפירה עד לחגיגה, נרק ודפנו תמונות, לא עם טיימר, הלחצתם. בשבת שלה עשיתם פעם אחת, אבל מוקדם, אז וואלה, לא הבנתי. מגנטים פה לא עשיתם? למה אומרים שזה מיותר? אבל צילומים לפני, אחרי, הנובוק זה כן עשיתם, אבל עזוב אותך עכשיו. עכשיו רק רוצים להגיד מהלב, לאחל שמחה, לאחל הצלחה, לאחל אהבה. אתם עוד צעירים, רוצו לעשות חיים. אבל גם ברור, לעשות חושבים. לחלק שבתות וגם את החגים, להוריד את הפח, לשטוף את הכלים, כל מה שצורים צריכים לעשות. מזל טוב, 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 מזל טוב. מזל טוב, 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 מזל טוב.